טוב, הגעתי לים המלח לפני 15 שנה, בפעם הראשונה. התגלגלתי לפה בעקבות עבודה, אבל התאהבתי במקום תוך שנייה. הייתי עובד בחוף מינרל. גרתי פה 1.5 שנה, ואז עזבתי לתל אביב לכמעט עשור. וזהו, בעצם כשחזרתי לגור פה, לפני 5 שנים היה לי פרץ של יצירה שכנראה רק חיכה לצאת. יש לזה כל מיני, אני מניח כל מיני סיבות. רואים גם בהיסטוריה שתמיד במקומות קטנים נוצרו אגדות, בגלל שישר כשקורה איזה משהו, ולא משנה אם הוא טרגי או קומי או טרגי-קומי, ישר אנשים מתחילים לדבר עליו, וישר הסיפור מקבל חיים משל עצמו. וזה אולי מהות האמנות מהבחינה גם של הכתיבה, אבל גם של הציור, כי כל דבר יש לו את החיים שלו ואת הסיפור שלו. אני הרגשתי מאז שהייתי ילד, שכל דמות שאני מצייר יש לה חיים. כלומר, נאמר, אני מצייר איש ולא ציירתי לו ידיים, ואני אמרתי, אני אשלים לו את הידיים ביום אחר כך, אז כאילו מבחינתי אמרתי, כרגע הוא בעצם איזה מין... הוא חי ויש לו את החיים שלו. אני חושב שזה הרבה השקט פה, גם הנפשי וגם הפיזי, שעוטף אותי, והקרבה לטבע, שהוא תמיד היה בשבילי ההקלה הגדולה בחיים וההשראה. אני חושב שרואים את זה גם בחומריות של הדברים שאני עובד איתם. אני עובד עם כל מיני חומרים, מהחומרים הכי פשוטים כמו דיו וצבעי מים ושמן, ועד לחומר שאימצתי, חומר שאני מאוד אוהב, שהוא קפה, שגם במהות שלו, כחומר שהוא כביכול מאוד קשה ומר, אולי במקום מסוים זה דומה למה שהבדואים אומרים על הקפה, שהוא צריך להיות מר כמו המדבר. הוא מקום שכאילו אפשר להשוות אותו מהבחינה הזאת לקפה, אבל בכלל גם להרבה דברים בחיים, שהוא נראה מאוד קשוח ומאוד קשה, גם מבחינת המזג אוויר, גם מבחינת החומריות שלו, שזה אבנים ומאוד חד גוני, הרים קשוחים כאלה. אבל בעצם יש בהם כל כך הרבה יופי, שגם אני וגם אנשים שחיים פה הרבה שנים אומרים שהם לא מצליחים להתרגל לנוף הזה, בגלל שהוא כל הזמן מפתיע מחדש. זה מדהים, כי אני גם מאוד, זאת אומרת, הייתי עובד 4 שנים בעיבוד של הבוץ, ואז נאמר, בשעות הפנאי שלי אני יורד לחוף פה, שכל הקרקעית שלו היא בוץ, בעצם בוץ טבעי בים המלח, כל הזמן זה סביבי, כל הזמן החומרים האלה נוגעים בי ואני נוגע בהם, והם חלק מאוד בלתי נפרד ממני, גם היום.